זהו יומו האחרון של ביקור היסטורי אחר הניצחון ההיסטורי במלחמה נגד איראן. מה שסוכם בין הנשיא טראמפ וביני לגבי נושאים שקשורים בעזה, באזור ואפילו מעבר לאזור, עוד יסופר בזה. אני רוצה לפתוח את היום הזה בשליחת תנחומים מעומק הלב בשמי ובשם רעייתי למשפחתו של הנרצח בגוש עציון. יש לנו הישגים גדולים מאוד במאבק נגד הטרור, גם ביהודה ושומרון וגם במרחב, אבל יש גם מחירים כואבים. אני מבקש לשלוח גם בשמכם חיבוק אמיץ מעומק הלב למשפחתו של הנרצח, השם ייקום דמו. נפגשתי אתמול עם משפחות של חטופים שהזמנתי אותם, גם של חטופים חללים וגם חטופים חיים. הזמנתי אותם כאן כדי שיהיו במעמד של סיום הביקור, כי זה לא מסיים את הפרשה. אנחנו נחושים להחזיר את כולם, אמרתי להם את זה. אמרתי להם שאנחנו מנסים כרגע להשיג שחרור של חצי מהחטופים החיים והחללים, תמורת הפסקת אש זמנית של 60 יום. בתחילת הפסקת האש הזאת ניכנס למשא ומתן על סיום המלחמה באופן קבוע, זאת אומרת הפסקת אש קבועה. כדי שנשיג את זה, הדבר הזה צריך לעשות בתנאים המינימליים שאנחנו קבענו. החמאס מניח את נשקו, עזה מפורזת, אין יותר יכולות שלטוניות או צבאיות של החמאס. אלה תנאי היסוד שלנו. אם זה יכול להיות מושג במשא ומתן, מה טוב. אם זה לא יושג במשא ומתן ב-60 יום, אנחנו נשיג את זה בדרכים אחרות, בהפעלת כוח, הכוח של הצבא הגיבור שלנו. אותו הדבר אמרנו לגבי איראן, הסרת האיום הגרעין. אם זה יושג ב-60 יום של משא ומתן בין ארצות הברית ואיראן, מה טוב. אבל אם זה לא יושג, זה יושג בדרך אחרת. אני שומע את השאלות שעולות מהציבור, מהלוחמים, מאנשי המילואים. למה זה לוקח כל כך הרבה זמן? ראשית, זו זירת מלחמה שאף צבא בעולם לא עמד מולה. ובזכות גבורת הלוחמים, בזכות ההקרבה של הנופלים, בזכות התחבולות, רידדנו ופירקנו את רוב היכולות הצבאיות של החמאס, אבל לא את כולם. יש שם עדיין אלפי לוחמים עם נשק. ואנחנו רוצים לפעול, שוב, בשילוב של דיפלומטיה וכוח צבאי, וכוח צבאי עם הדיפלומטיה לא תעבוד, כדי להשלים את המשימה. היה לנו גם אמברגו אמריקני, אל תיכנסו לרפיח, אל תכבשו את פילדלפי. אלה לא דברים קלים, התגברנו גם על זה. עכשיו אנחנו רוצים להשלים את המהלך, ואני מזכיר לכם שתוך כדי החודשים האחרונים, שבה אנחנו נערכים ובסוף מבצעים את המבצע הצבאי אולי המזהיר בתולדותינו, או בין המזהירים בוודאי, שכל העולם משתהם ממנו, תוך כדי זה אנחנו ממשיכים להתקדם ברצועת עזה ולחלץ חטופים חללים, תוך כדי. לא מרפים מזה לרגע, וגם עכשיו לא מרפים מזה לרגע. אמרו לנו, לא תחזרו למלחמה אחרי ההסכם הראשון, הפסקת אש, חזרנו. אמרו, לא תחזרו להילחם אחרי הפסקת אש השנייה, חזרנו. אומרים לי, לא תחזרו להילחם אחרי הפסקת אש השלישית. אתם רוצים שאני אוסיף? אני חושב שגילינו את הנחישות ואת העוצמה ואת המחויבות להשגת כל יעדינו. שוב, אם הפירוז וחיסול היכולות של חמאס יושג, אם הדברים האלה יושגו בדרך של משא ומתן, מה טוב. אבל כך או אחרת, אני חוזר על כך, הם יושגו. אני שומע את השאלות, מי יקבע את סדר המשוחררים? קודם כל שיהיו משוחררים. אבל עד היום, ואני אומר את זה, אנחנו עוסקים מול ארגון טרור אכזרי. אנחנו כמובן היינו רוצים לחלץ את כולם, ומבחינתנו כולם הומניטריים. אני רוצים לחלץ את כולם במכה אחת. כאן אנחנו עוסקים בשני שלבים, אבל לא תמיד הבחירה בידינו. אנחנו נעשה הכל כדי שנמקסם את השחרור הזה בצורה המיטבית. לא הכל בידינו.